משרד החקלאות הודיע בשבוע שעבר על העלאת תעריף חיסון הכלבת המחויב על פי חוק. במסגרת התעריף החדש, כלבים לא מסורסים או מעוקרים ישלמו מאות שקלים יותר. הווטרינרים בצפון מצביעים בדאגה על יותר ויותר תושבים שלא מחסנים את כלביהם, כל זאת באזור שגם כך נגוע במחלה חשוכת המרפא. הפרטים בכתבתו של רן בר מעוז. חודש ינואר הגיע, ואיתו בדרך כלל מגיע גם זמן תשלום האגרה. אגרת חיסון הכלבת, במידה ויש לכם אחד כזה שהולך על ארבע אצלכם בבית. העניין הוא שכבר שבוע שלם מהראשון לינואר, תשלום עבור חיסון כזה שמחויב על פי חוק, הולך לעלות לכם הרבה יותר. המחירים השתנו. כלב, במקום 145 שקלים של כלב לא מסורס, זה עלה 367 שקלים לשנה. זאת אומרת שמי שיש לו שני כלבים, ישלם 734, ואם יש לו שלושה כלבים, זה 1101, ואפשר להמשיך ככה לכלבים לא מסורסים. סקר קצר ולא מחייב שערכנו מעלה תמונת מצב מדאיגה, לפי הרבים מבעלי הכלבים פשוט מעדיפים לא לחסן בכלל נגד המחלה הקטלנית. יש סיכוי שאני לא אחסן את חלקם או את כולם. אני מאמין שאנשים בגלל המחיר הזה גם לא יסרסו את הכלבים וגם לא יבצעו את החיסון לכלבת. לשם זה ייקח אותנו, למקומות כאלה. הרבה לא מוכנים לשלם. אפשר להראות לנו ככה דוגמה בלייב? אפשר לנסות. יוסי, זה רענן הווטרינר, מה שלומך? תשמע, אתה יודע שאתה צריך לחסן את הכלב נגד כלבת. כן, אני שמעתי, תשמע, תשמע, האגרה, כמו שאתה יודע, עלתה, ובמקום 145 אתה צריך לשלם 367 שקלים. לא, תודה, היום סוף, אין סיכוי שאני אעשה את זה השנה, מצטער, ביי. ביי. אוה, כמה מקרים כאלה כנתקל? תשמע, זה רק כמה ימים, אבל זה לא התשובה הראשונה שקיבלנו, וזה גם לא מפתיע אותי לצערי הרב. אני מקווה מאוד שאנשים יחסנו בגלל שמחלת הכלבת היא חשוכת מרפא. חמור יותר הוא שכל זה קורה בנקודה גיאוגרפית בעייתית בלשון המעטה. הצפון הרי נגוע בכלבת יותר ממקומות אחרים. עם סטטיסטיקה אי אפשר להתווכח, הסטטיסטיקה היא מאוד ברורה שמקרה הכלבת בצפון הם הגבוהים ביותר בארץ. שלשום היה לנו במרום גולן, במצוק עורבים היה לפני שבוע. כל הזמן באזורנו יש את מחלת הכלבת. חשוב לציין כי העלאת התעריפים לחיסון היא בעיקר בקרב הכלבים הלא מעוקרים. הכלבים המסורסים והמעוקרים לא ישלמו הרבה יותר. הסיבה לכך היא עידוד הציבור בדרך עקיפה לסירוס ועיקור. זה בעצם השח, זה הכלי דם שמזין אותו וזה הצינורית זרע. אני מברך רק על כל יוזמה של עיקור וסירוס כלבים. אבל תשמע, יש הרבה דרכים לגרום לאנשים לסרס ולהכיר. למה דרך העמלה הזאת? כי בדרך כלל מה שפוגע לך בכיס, אתה בסופו של דבר עושה איזושהי פעולה בשביל למזער נזקים. ועד שימצא פתרון לבעיה האמיתית, הודיעו היום בעיריית קריית שמונה על הגברת האכיפה. בסופו של דבר, במידה ואנשים יסרבו לחסן, הם לא יחסכו שום דבר, כי הכנסות שהם יקבלו הם הרבה מעבר לחיסון שהם צריכים לשלם. אולם כדי למנוע התפשטות מהירה של המחלה, לאנשי המקצוע יש כבר פתרונות אחרים, הרבה יותר נחמדים. השאלה, אם מישהו מפקידי הממשלה בכלל סופר אותם. If the government was able to provide some type of income or subsidy or allowance for people who have pets so that they can give them booster shots, that's going to keep any type of diseases from spreading to other dogs. כן, אנחנו עכשיו על מיכל תלחי, שם מתקיים זה היום השני, כינוס חוסן בינלאומי ראשון מסוגו בישראל, במסגרתו יחנך מרכז רב תחומי לחקר החוסן, מצטרף אליי באולפן מי שעומד בראש המרכז, יחד עם הפרופסור מולי לעד, הפרופסור שאול קמחי, ראש החוג לפסיכולוגיה במכללה האקדמית תלחי, שלום לך פרופסור קמחי. ערב טוב. למה חשוב כל כך לחקור חוסן, או אולי עוד לפני כן, איך מגדירים את המושג הזה? מושג חוסן באמת מרבים להשתמש בו לאחרונה ולא תמיד בדיוק מספיק. כן. אנחנו מבחינים בין מימדים של חוסן ברמה האישית, המשפחתית, הקהילתית והלאומית. Mm-hmm. חשיבותו של החוסן הוא משום שהוא מהווה מדד או ניבוי. בעצם בכל אחד מהרמות האלה היכולת לעמוד באירועים קשים מכל הסוגים. ולאחר סיומם לחזור לתפקוד יומיומי מהר ככל האפשר. וזה קורה בכל אחת מהרמות שהגדרת? נכון. בעצם המושג הזה לקוח ממדעים המדויקים, שהמילה רזיליאנס התייחסה ליכולתו של חומר לחזור לצורתו הקודמת לאחר שמופעל עליו כוח. ולא תמיד יש אלימה בין הרמות השונות, נכון? נכון. יש קשר, אבל אלה קשרים מורכבים שאנחנו רק עכשיו מתחילים
לבחון אותם ברמה המדעית, שתשמש אותנו גם בהמשך אולי להצעה של כל מיני תוכניות התערבות. אז תספר לנו קצת, אתה הצגת מחקר במסגרת הכינוס? במסגרת הכינוס הוצגו הרבה מאוד מחקרים מכל הסוגים. את המחקר שאני הצגתי עסק בקשרים שבין חוסן לאומי וחוסן קהילתי בצפון מדינת ישראל. אנחנו בנינו קבוצה גדולה של חוקרים מרוב האוניברסיטאות בארץ, כלי מדידה למדידת חוסן קהילתי, ובין יתר תיקפנו אותו במחקר הזה. מה שבדקנו במחקר שלנו זה מספר דברים, וכיצד הם מנבאים את שני הצורות של החוסן. מה המסקנות העיקריות? גיל, צורת יישוב, מידת ההכנה, preparedness מה שנקרא, אם יש לך מקלט, יש לך ציוד חירום, וגיל. מה שמצאנו שהמוכנות מנבט בצורה מובהקת את החוסן הקהילתי, אבל לא את הלאומי. מצאנו שגיל, ככל שהוא עולה, האנשים מבוגרים יותר מבטאים חוסן רב יותר, אין קהילתי ואין לאומי. לעומת זאת מצאנו שלגבי סוג היישובים, זה משפיע שונה או קשור שונה לחוסן קהילתי ולאומי. היישובים היותר שיתופיים, קיבוצים, מושבים, הם בצורה בולטת בעלי חוסן קהילתי רב יותר משל מושבות או עיירות. מידה מסוימת של תלות ועצמאות, נכון? אפשר להסתכל על זה? במידה מסוימת. לעומת זאת, לא מצאנו את הקשר בין שקיבוצים ומושבים בהכרח יותר גבוהים מהעיירה בחוסן לאומי, ובחלקו הקשר אפילו קצת מתהפך. טוב, מעניין. לצערי אנחנו לא נספיק להרחיב. בטח מעניין עד כמה החוסן הלאומי בימים האלו, שאנחנו קודם מדברים על האמון במערכות השלטון בישראל. פרופסור שאול קמחי, אולי בהזדמנות אחרת. תודה רבה, תוסיפו לעסוק בזה במסגרת המרכז. תודה. תודה רבה.